יש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. עוד שבוע יום אהבה, בערוץ שלי מפוצץ במלא מלא מתכונים ליום אהבה, אז אני משאירה לכם את כל המתכונים בתיבת המידע. הפעם החלטתי לאתגר את עצמי ועלה לי רעיון סופר מגניב למתנה המושלמת. הרי מה מביאים מתנות ביום אהבה? כל מיני מוצרים כאלה עם תמונות. אז החלטתי להכין אינסטבלוק אכיל. בהחלט אתגר ממש לא פשוט, אז פשוט הדלקתי את המצלמה ואמרתי, גם אם אני מצליחה וגם אם אני לא מצליחה, אני מעלה את זה לערוץ שלי. אז איך עשיתי את זה? והאם הצלחתי? אתם תדעו רק אם תמשיכו לצפות בסרטון. במיקסר עם וו גיטרה נאבד 200 גרם חמאה בטמפרטורת החדר. נוסיף 100 גרם אבקת סוכר ונמשיך בעיבוד. כשהתערובת קרמית נוסיף ביצה ונאבד לאיחוד. נוסיף שתי כוסות קמח ונאבד ממש מעט רק עד לאיחוד. נחתוך את הבצק בצורה הזו. את החלק הזה נשאיר כמו שהוא, ולחלקים הקטנים נוסיף קקאו. לאחד כפית קקאו ולשני חצי כפית קקאו. ניצור גלילים מהבצק ונחבר את שלושתם ביחד. נלוש את הבצק מעט וניצור דוגמה מגניבה. נשים מעט קמח על הבצק ונרדד על גבי נייר אפייה לעובי של סנטימטר אחד. נכניס למקרר לרבע שעה. נגזור תמונות מדף אכיל. אני הכנתי את הדף בוורד, פשוט שמתי את התמונות בצורת ריבוע. חשוב מאוד שזה יהיה בצורת ריבוע, כדי שזה יצא כמו שצריך, והדפסתי את הדף בקונדיטוריה ליד הבית. היום מדפיסים כמעט בכל מקום שמתמחה באפייה. ניקח את התמונה ונסיר את השקף שנמצא מאחור. השקף ישמש אותנו כשבלונה. ניקח את הבצק שהתקרר, נניח מעל את השקף ונחתוך לארבעה ריבועים. שני ריבועים מתוך הארבעה נחתוך לחצי ושניים נשאיר שלמים. זה אומר שיש לנו שישה חלקים. נכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות 10 עד 15 דקות. ניקח צימקה ולבן, נכניס לסקית זילוף ולכוס עם מים רותחים ונחכה שימס. ניקח את התמונה האכילה שלנו ונזלף מאחור את הצימקה. ננער מעט ונכניס למקרר לכמה דקות. נמיס שוב צימקה, רק שהפעם הוספתי מטבע חום ליצור צבע דומה לעץ. נתחיל בהרכבה, ניקח ריבוע גדול, נזלף מעל צימקאו ונדביק לבסיס. אפשר להיעזר בכוס לתמיכה עד שהחלקים מתייבשים. זה לוקח כמה שניות. וכך הלאה, נזלף צימקאו ונדביק. אפשר לחזק מבפנים עם צימקאו, מה שיבטיח לנו שהחלקים מחוברים היטב. לפעמים קורה שחלקים מתעוותים בזמן האפייה, אז אם זה קורה לכם, טריק שממש ממש עוזר, פשוט לגרד מעט עם פומפייה וזה מסתדר. שוב נשים מעל צימקאו ונדביק את התמונה. אפשר למלא במה שאתם רק רוצים, בשוקולדים ובסוכריות, מה שאתם אוהבים. אני מילאתי בבראוניז לבבות שאני הכנתי, ובסוכריות מטליות. נסגור את החלק האחרון. ותדאם! נו, מה אתם אומרים? אצלך לי? מה אתם אומרים על האינסטבלוג שהכנתי לכם? וואו, מטורף. זה נראה ממש אמיתי. ממש. כן, אתם ממש. חושבים?
מטורף. נו, אתם לא סקרנים לדעת מה יש בפנים? מאוד. אז יאללה, לכו על זה. חזק. וואו. מה יש לכם שם? זה ממש עמך וטעים. זה גם אחים? כל אחים. כל אחים. וואי, טעים. טעים. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי מה חשבתם על האינסטבלוק, ותרשמו לי בתגובות מה אתם הייתם מכינים מתנה ליום האהבה. תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביוש!